רציתי קצת לעסוק ביעקב ועשיו, אבל גם לראות בזה גם מין קצת דגם, ואיך שהתורה מציגה דמויות. זאת אומרת, אנחנו מאוד רגילים לשחור לבן, צדיקים, רשעים, וכל כזה נורא ברור. נראה לי שכאן בסיפורים, התורה קצת זורמת אחרת. טוב, נתחיל את הסיפור. אני חושב שכאן זה דוגמה קיצונית, אבל זה בכללי. שמה, שהם כן... שהדמויות של התורה מאוד, נקרא לזה, עגולות. לא חד... נורא לא רק טובות או רק רעות. זה נראה דווקא עכשיו שזה מסומן מראש, כאילו. נראה, בוא נראה. אני חושב שזה ממש לא ככה. אלא אם כן, כל הזמן יש לנו בראש כל הזמן רשיים וזה, והמלמד, והכל, והמון מדרשים, אבל ככה. אני חושב, היו פטרים אותו אם הוא לא אמר עשיו הרשע. מה? אם הוא לא אומר הרשע על עשיו, והיו פטרים אותו. נו, סתם. יש דמות תנכית שאתה כן יכול להגיד שכאילו... שמה? שהיא קרה ולא עיגול? המן הרשע, כן, אני חושב, המן הרשע, כן. אחד במגילת אסתר זה נראה יותר חתוך. הוא רוצה אוכל משמעי, אני מגיע. כן, בתנך זה ככה, שהיא בכלל... מה הם? בכללי מתואר בתנ"ך שהגויים נלחמים בעם ישראל? אני לא יודע. בכללי מתואר שכל העמים נלחמים אחד בשני. אבל מתואר שכל מי שקם עלינו זה בגלל שהוא רע ואנחנו הטובים? איפה זה? לא רע, אתה רע. נגיד סיסרא. מה? סיסרא. סליחה? סיסרא. סיסרא, כן. אז מה? אויב? מה? צריכים להרוג אותו. האם המידות של הרעות? לא כתוב כלום בכיוון הזה, נכון? אני אישיות סתם, מה יהיה לו בעולם הבא? נקרא את זה ככה, נגיד, סתם נגיד. אולי זה גם נפקמין על המון דברים אחרים, אבל קודם כל, טוב, נראה את הסיפור. נו, בלעם, מה בלעם? נורא קשה לשפוט את בלעם, לא? אנחנו נורא נבוכים, כי הוא עושה מה שהשם אמר לו, אבל אז המלאך צועק עליו, אז זה, ואז זה, ואז זה... נו, בלעם, עשיו, ו... המן הרשע? למה? טוב. בלעם המן הרשע. עשיו. כמו שאמר אותו משגיח, אותו ג'יווה, על עשיו שהוא כיבד אביהם וזה, בואו רואה כמה צדיק היה עשיו הרשע. טוב, נראה. אולי... אל תדעו, יצחק בן אברהם, אבל יצחק לא נזון עכשיו הפסוק הראשון, כל הזה, מה זה תולדות, מה זה זה. ויצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה, בת ביתו לארמי, פדן ארם, אחות לבן לארמי, לא לאישה. ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו כעקראי, ויתר לו השם, ותר רבקה אשתו. מה הכוונה שהוא נעתר להשם נוכח אשתו? שהתפלל, מה הכוונה נוכח אשתו? מה? כן, נכון, אולי אפילו בפועל. היא נמצאת כאן, הוא עומד לידה, הוא מתפלל עליה. לא כתוב כאן שגם היא מתפללת. מה הפשט? לא כתוב שהוא מתפלל עליה. ואתה רבקה אשתו, ויתרוצץ בנים בקרבה. ואתה אומר, אם כן, למה זה אנוכי? ואתה הולך לדרוש את השם. מה היא אומרת? לא ברור. מה היא שואלת? מה מטריד אותה? מה? מה שהיא אומר, צער ההריון. לא מבין, אישה 20 שנה לא היה לילדים? ועכשיו יש לה הרבה קרחצנים ברמז, זאת אומרת, מה זה היה שווה? נשמע משהו מוזר. נו, איך אתם מסבירים לילדים שלכם? למה יש את הפירוש של היועל מוישה? נו. לא היועל מוישה. זה היה, מה, זה עבור אצל שבדרון, שהוא רוצה לצאת, הוא רוצה לצאת, בסדר. יופי, אבל... זה פתצה. כן, נכון, זה פירוש מעולה, אבל... היא לא הלכה לרופא. לדרוש את השם. אבל מה זה, לפני שלך לדרוש את השם, זה למה זה... שיכול שהיא מפחדת שזה לא, שזה... הכי פשוט, כמה בסוף בחור שלו, חשבה, היא לא חשבה שזה שניים, חשבה שהיא הולכת להפיל. גם לא, שניים זה גם לא סיב... זה נס שהבנים מתרוצצים בקרבה, זה לא דרך הטבע, לא כל מי... זה לא כמו ביתות של עובר בבטן. זה, אם זה היה תחושות, היא לא הייתה הולכת לשאול את השם. קרה איזה משהו, לא טבעי. מה? אולי היא פעם ראשונה לך. צריך לשאול את השכנות, מה, אין לך לשאול את השם? אין לה שוויגר, אין לה שום דבר, אני לבד, לבד, מה, איזה חיל רבק, זה, לא יודע ככה. אתה פשוט, הוא כל, כן,
גם שיעקב תופס בעקב כשהוא יוצא, זה גם אתם יודעים שזה לא דרך הטבע, נכון? זה לא ככה, זה רק, התורה רק נתנה את המשמעות של זה, אבל לא, זה לא קורה ככה כששני עוברים יוצאים אחד תופס את השני בעקב. זה היה מין אירוע לא טבעי כזה. אז גם ההתרוצצות הזאת. אבל שנייה, אבל היא לא יודעת כלום, היא רק רואה שיש התרוצצות ויש כאב. זה, היא אומרת, למה זה אנוכי, אולי אני הולכת להפיל, זה מה שהיא אומרת. למה זה, כאילו סבלתי 20 שנה ופתאום נפקדתי, למה זה כל הפקידה הזאת אם הכל הולך כפות? זה באמת שאלה מאוד מתבקשת. באמת מה שעונים לה זה שיש לה שניים ולכן זה ההתרוצצות. סתם, קודם כל. אז היא גם לא מספיק מסביר, לכן אומרים, לא סתם שניים, השניים שיריבו. זה מסביר לה את ההתרוצצות וככה זה נהיה מובן. אבל סתם אני אומר, קודם כל. עכשיו, מה זה הלכת לדרוש את השם? את מי הלכה לדרוש? את מי שאלה? לא קטעים. שם בעבר, לא? סתומה, מה יכול להיות אחרת? בית מדרש ששם היה בצפת כידוע, והיא קפצה מבאר שבע לצפת, והכל בסדר. אני לא יודע מה להגיד, בסדר, יכול להיות, הכל יכול להיות. לא מופקע גם שזה היה אברהם. גם זה יכול להיות. אבל אם אומרים שם ועבר, אולי יש איזו משמעות קצת יותר מופסטת. שאם שם ועבר עבדו את השם, אולי היו עוד אנשים שעבדו את השם? כאילו איפה כתוב בתורה שאברהם המציא את האמונה? לא כתוב בשום מקום. אבל מישהו שהפיק לקבל נבואה. אז שבעצמה, גם נשמע, ויאמר השם לה, זה נשמע, צריך להיות שהיא שאלה אותו. הלכה לבקש נבואה, הלכה לדרוש את השם, והשם ענה לה, אני אמרתי, זה יהיה דרך. לא יודע, אולי. אישה, אבל למה שלא תגידו סתם, מי אמר לכם? התורה לא מציגה אף פעם את אברהם אבינו כמו הרמב״ם, שהוא גילה את האמונה באל אחד. כן. להפך, אברהם נותן מייסריס למלכי צדיק, נכון? כמה כי הוא כהן. למי הוא כהן? לבוא את איזורי? לעליון. בסדר. זה לא כזה פשוט, הוא מכהן עליון. ומה אברהם? הוא אומר, ברוך הווה יעל עליון. אז הוא כאילו מסכים ומתווכח איתו גם יחד. בטח הוא חידש משהו בענייני אמונה. אבל זה כאילו... ברוך השם עליון? ככה אברהם אומר. אני אומר, כשאברהם מגיב לעל עליון של מלכי צדיק, הוא לא רק... חוזר על המילים על עליון, אלא מוסיף הוויה. אז כנראה שהיה לו משהו להגיד בענייני אמונה. מה שאתה רוצה להגיד שבעצם היה מלא... היו אנשים, לא היו מלא, היו. היו כאלה שהיו... לא היה מלא. כן, זה לא היה עממי, עממי בטח היה אלילי, אבל יכול להיות שהיו כאלה. שהיו מיוחדים. היחיד שכתוב עליו נביא, באותה תקופה זה אברהם. גם זה כתוב תוך כדי סיפור, אם היו מספרים על אחרים, אולי הם כותבים עליהם. מה אתה יכול לעשות, זה היחיד שכתוב עליו. אה, איזה יופי. משתגע לי. אני יודע מה זה. בסדר. טוב, זה יהיה עוד עשר... טוב, צריך לבטל את זה עם יום. תיקח את זה ממנו, ריקי. תיכנס ל... סליחה. נו, שעון, נו. מחיקה, הנה. בסדר, מחר. יאללה. בסדר, נמשיך. הקיצור, מה אומר לה השם? איך הוא מסביר את כל ההתרוצצות הזאת? הוא אומר, השם לה, שני גויים בבטנך ושני לאומים ממייך ייפרדו, ולאום מלאום יאמץ, ורב יעבוד צעיר. אמרתי, דרך זה התגוששות בינלאומית מה שיש שם. זה, בגלל זה, את בפתחה של תופעה היסטורית, עולמית, כאילו, זה באמת משהו לא שגרתי מה שיש כאן. יש כאן... שני תאומים, אבל לא רק שני תאומים, אלא שני לאומים. והם עתידים להיאבק זה בזה. ורב יעבוד צעיר. מה זה? יש מי שאומר שזה משתמע לשתי פנים, כי אפשר לקרוא ורב יעבוד צעיר, ואפשר לקרוא כמו אבנים שחכו מים. ורב יעבוד אותו צעיר. אבל אם זה אפשרות, אז זה מוזר שמישהו אומר משהו שאין לו משמעות. כי... שאומרים ככה, אומרים שבכוונה, זה דו-משמעי. אני אומר, הדו-משמעי זה כאילו לא להגיד כלום, כלום, זה לא... כן להגיד. כי הרי אומרים כאן שמישהו יעבוד מישהו. או שהוא אחד מהשני, או שהוא... לא, אז תגיד בסדר, אז תגיד, זה שני לאומים מאיך ייפרדו, וזה יעבוד את זה. כשאתה אומר, רב יעבוד צעיר, אתה רוצה להגיד משהו על היחס, על ההבדל בין הרב לצעיר, או לכאן או לכאן. אבל אולי, כאן לא הייתה בטוחה שהבינה נכון. אולי, יכול להיות. דווקא נראה מההתנהגות הזאת שהייתה מאוד בטוחה. כן, למה להגיד שהיא יותר בטוחה? למה להגיד את זה ליצחק? אה, זה שאלה אחרת.
כשיש לך איזו הרגשה כזאת, אתה אומר, אני חושב שזה נכון, אבל עכשיו לרוץ למגיע לצחק גם תתנאי כזה. להפך. אם אתה לא בטוח, אתה מדבר ומתייעץ, ואתה לא אומר, אני לא בטוח, אני לא אגיד, אבל אני אעשה. ואם לא יאמר ללדת, והנה תומים בביתנה, והיצא הראשון, הנה עכשיו מציגים, כאן מתחילים להציג אותם, ואנחנו עוד מסוקרנים לראות איך יציגו אותם. היצא הראשון, אדמוני כולו כדרת שיער, ויקראו שמו עשיו. מה זה אדמוני? אדום, ג'ינג'י. אדום, ג'ינג'י זה אותו דבר? אולי, אני יודע. צבע עור אדום. אולי האור שלו אדמומי. לא יודע, אולי. מה זה כולו כדרת שיער? שעיר. שעיר מאוד, נכון. ויקראו שמו עשיו. למה? עשוי. נכון. עשב. נכון, יותר טוב, פשוט בגלל עשב. היי, תגידו שעשב כותבים בבית. כידוע, ראשי תיבות של יעקב זה שמחה אלוהים כפרם הכי מנשה. אז... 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 אז אני רוצה להגיד תירוץ על הקושיה הזאת. לכאורה, כש... נגיד, כשלאה יולדת את ראובן, אז היא אומרת, ראה השם בוני. ככה זה נשמע המילה ראובן? ראה בוני? הרבה יותר נשמע כמו רש"י. ראו בן, נכון? מה ש... אם אתה מוריד העין. אבל... ראה... לא, זה לא מספיק. למה? השם אין פה. איפה השם פה? אין פה כלום, כאילו. לא, ראו ראה בוני. אז ראו וראה, זה, זה. אני, יש לי הצעה. נשמעת לי מאוד סבירה. יש דבר כזה, אוצר שמות קיים. קיים, על המדף. ככה, זה, לא יודע, לא מכיר את אוצר שמות בתקופה, היו כאן גם כמה עממים באזור הזה, זה היה בטח שמות מכמה שפות. עכשיו, כשאני קורא, נגיד שקוראים לי יעקב, יעקב זה השם שהוא אחז בעקב, נכון? עכשיו, למה קוראים לרבי עקיבא, עקיבא, גם אחז בעקב של מישהו? לא נראה לי, כשקוראים לעקביה בן מנלל, הוא גם אחז בעקב של מישהו. זה איך, למה קראים להם עקיבא ועקביה? השם, אז קראו להם יעקב. אני לא חושב, אני חושב שיש הסבר פשוט, למה קוראים להם עקיבא ועקביה. עקביה זה שהשם יעקב אחריו. כאילו, הכוונה שהשם ישגיח עליו. והמילה יעקב זה גם המשמעות הפשוטה שלה. אלא שכאן הם ימצאו את השם הזה לרגל המאורע. אז לכן הם קראו לו יעקב. ואותו דבר עם עשיו. למה יש עשיו? לא יודע באיזה שפה זה, מה זה, מי זה. אבל יש את השם הזה קיים. כמעט שנולד להם אחד שנראה כמו עשב. אז הם השתמשו בשם עשיו כדי להזכיר את העשב. נראה לי ככה. טוב, בסדר. אז למה כבר לא עשב? או, למה? כי הוא לא כדרת שיער. אבל אם מתארים לי יצור כזה, שהוא אדמוני, והוא כדרת שיער, מה עובר לי בראש? מה אני מדמיין על היצור הזה? מה אני מצפה ממנו, נקרא לזה ככה? כל התיאורים כזה, תיאורים שמוטטים משהו על העתיד, נכון? זה בעל חיים, נכון? יותר חייתי אפילו מאשר בהמי. שדה, איש שדה. לא, איש שדה, זה נראה שדה. תכף נדעו מה זה השדה הזה. על בני השדה. נראה, נדעו מה זה השדה. נשמע איזה בעל חיים, נכון? נשמע איזה, ממש איזה, משהו כזה. אבל מה, כל האנשים בזמנו היו כאלו חלקים כמונו? יכול להיות שגם בזמנו היו. לא היו שעירים כמוהו. לא היו שעירים כמוהו. הוא היה שעיר באופן חריג. הוא נולד, רואים, מעיל פרווה. זה מה שכתוב. אז זה, ברמה מסת, עובדה שכשיעקב צריך להתחפש עליו, אני מניח שאחרי זה הוא גדל ונהיה עוד יותר סבל, אבל בכל זאת, כשיעקב צריך להתחפש עליו, הוא שם אורות גדיי עיזים. אז אתה מבין מה זה, איזה רמת צעירות זאת, זה לא... מה? בסדר אולי, לא יודע. אז לא שמתי לב ל... טוב, אדמוני כולו כדרת, ויקראו שמו עשיו, השם שהוא עשוי, כן, השם שהוא עשב, סליחה, כמעט, השם שהוא נורא שעיר. ואחרי כן יצא אחיו, וידו חסד בעקב עשיו. ויקראו שמו יעקב. יצחק, ויקרא שמו יעקב. יצחק בן 60 שנה בלדת אותם. עכשיו, אם הוא מזכיר חיה, מה מזכיר יעקב? אני מניח שהוא חלק, אחר... מה? צייד. ציידים תופסים בעקב? איפה שהם יבלים? אפשר להגיד שהוא שעיר ויעקב לא שעיר, זה קצת כמו חיה ואדם, נגיד. אבל בכל זאת, אבל... השאלה אם אין, אם אין כאן הקבלה לחייתיות אצל יעקב, אם לא מוזכר כאן שום דבר בכתוב. משהו דג? סבדם כאו האיש יודע צייד. זה מוטוריקה.
יש אסוציאציה, אולי נורא תקומם אתכם, אבל תחשבו, היא נורא פשוטה. נחש. הנושך יקבי סוס, פה לא חבור אחור, אז שופחר הראש. שופחר, כן, נכון. הוא חיה. הנחש הוא חלק, לא רק האדם הוא חלק, גם הנחש הוא חלק. הוא חלק. הוא נחש. איפה אתה רואה? איפה? אני רואה את זה בתולדות יעקב? אחי קרב שמו יעקב, יעקבני זה פעמיים, זה מה שעשה, הוא הלך באורמה, כמו הנחש, נכון? הוא בא בחשב, וזה מה שהוא עשה לי, וזה מה שהוא עשה לי, נכון? לכאורה, זה דווקא מאוד מתאים. כאילו שהוא זה. אז מה שאני רוצה להגיד, זה לא בטוח שיש כאן תיאור של החיה והאדם, כאילו, אלא זה מורכב. אפשר להגיד החיה והחלק, החלק זה יכול להיות גם אדם. טוב, וגדלו נערים, עכשיו מתחילים לראות, נו, אז ככה הם נולדו, ועכשיו מתחילים לראות מה נראה בפועל. ועשיו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב איש תם, יושב אוהלים. איש יודע ציד, זה לכאורה הולך טוב מאוד עם שעיר, וזה נכון, חלק מהג'ונגל. מה זה איש שדה? איש בחוץ. אבל מה זה איש שדה? סתם, זה קצת, איזה מקצוע, שתי אפשרויות. חקלאי רואים מזה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם, נכון? הוא חשב שזה עשיו כשהוא אמר את זה. אבל איש שדה יכול להיות עוד משהו, לא? צא השדה וצוד על ישראל. יכול להיות צייד. שדה זה כינוי למקום רקי. או שזה חקלאות, או שזה צייד. תחשבו על דוד המלך, נגיד. דוד המלך הוא רואה צאן. את מי אפשר לשוות לו השוואה ניגודית? אפשר להגיד את שאול, להגיד שעובד אדמה, נגיד. אפשר להגיד את נמרוד, המלך הראשון בעולם. היה גיבור הציד לפני השם, אז לקחו אותו להיות מלך, והוא הקים את האימפריה הראשונה בעולם. אולי יסתדר זה פשוט הכל, מה שלא בא. כן, מה משותף לזה? אני לא אומר שהוא לא היה שניים, אבל מעניין מה משותף לזה. אני אומר, מה אני רוצה להגיד? שיכול להיות, שאם נגיד שהוא איש צייד, שנייה, אז כתוב יעקב איש טעם יושב אוהלים. יושב אוהלים זה חורה רועה צאן, רועה צאן. עכשיו אם נגיד שרועה אוהלים זה פירוש של איש טעם, נגיד שאיש טעם מתאים לו להיות רועה צאן, אז לפי זה, אז הפסוק הראשון מדבר לכאורה על צייד נגיד, והפסוק השני על רועה צאן. הוא רך, הרועה צאן הוא רחמה מנהגים כאילו, והוא לא רק אוכל בלחים, הוא גם זן אותם, מחלקי על אותם, ואיש הצייד בא וחוטף. זה לכאורה הדימוי. מאיפה זה הגיע שיעקב היה? אבל זה שהוא יושב אוהלים. מה זה יושב אוהלים? שאלה נקרא יושב אוהלים. שם בעלם? ודאי, טוב. אני לא יודעת, אני לא... סלע, אני לא... אבי יושב אוהלים מקנה גם, יושב את זה שם ועבר. אני לא אומר... אמרתי שיושב אוהלים, לא? רגע, אז אם ככה, זה קין ועבר נגיד. אבל אפשר לדמות אחרת, להגיד שכמו שאצל עשיו מדובר על שתי תכונות, אולי, זאת אומרת, נגיד שאיש תם יושב אוהלים, זה אולי, זה שתי תכונות, ואז יצא איש תם מנוגד לאיש יודע ציד, ויושב אוהלים מנוגד בחקלאי, איש שדה. שוב, זה לא ברור, או שבעשיו מדובר בשתי תכונות וביעקב בשתי תכונות, או שזה תכונת רצף אחד. למה, אם זה שתי תכונות זה עוד יותר מתאים לקין ואיזה, לא? עכשיו, קין לא כתוב עליו בקשר לציידות כלום. רק אחר כך, כשהוא גולה, אחרי זה יוצאים ממנו בעלי ברזל וזה, אז אולי אפשר להגיד שזה קשור. הראשון שהרג, במייקי. נכון. כן, ודאי שיש כאן מבחינת. דרך אגב, אני כבר אזכיר לכם, אני עכשיו מתעסק בזה קצת, כדאי, זה גולשים מאוד מהפשט, אבל באריזל מתואר של קין ואבל זה מין כאלה שורשי נשמות גדולים מאוד, ושהם מופיעים ביעקב עשיו. הוא אומר שהמעט טוב שיש בקין, הוא גבוה מכל הטוב שיש בהבל,
והוא היה בעקב וסב, ולכן יעקב תפס אותו. יש, הרב זצ"ל כותב בשמונה קבצים, שכל הטוב שיש בסב, בגלל שיעקב, כל הרע שיש בישראל זה בגלל אבל הרי זה כותב הפוך. הפוך, כן. ממש הפוך. שהוא תפס אותו כי שם היה הטוב. אז... אז על כל פנים, למה אני אומר את זה? כי כאן לפחות יעקב מתואר כהפך מנחש. כאן... כאן יעקב הוא ממש ממש לא נחש. כאן יעקב מתואר כדמות של איש תם. זה הפך מנחש לגמרי. זאת אומרת, זה פשוט כאילו, כל הנחש זה ייצוג של עורמה ו... מישהו שבא בלי שאתה מצפה לו בהפתעה, וזה כאן מתואר כאיש תם. כמו שרש"י אומר, אינו חריף לרמות. זה, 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 זה הדמות. ועשיו, זה שהוא איש יודע ציד, זה מתאים לזה שהוא בעל חיים. זה שהוא איש שדה, אם זה חקלאי, אז זה לא בדיוק. לא. זה מאוד אנושי חקלאי, זה מאוד תרבותי. התחלת התרבות נחשבת בעולם, זה חקלאות. כן. זה התחלת הציביליזציה. תחשבו מה נוצר מזה שיש חקלאות. אם יש חקלאות, אז לאנשים שגרים במדבר, לציידים, נקרא זה, נורא נורא מפתה אותם, שאחרי שאתה עבד את החצי שנה, ואספת לך זה וזה, וקצרת וזה, עשית לך רימות, הם יבואו ויקחו את זה. אם אתה רואה צון, והם יקחו לך את הבהמות, אז הם יצטרכו לראות אותם בעצמם. זה לא כל כך הרוויח. מה? אז מה אתה עושה? תגנוב את כל... זה עכשיו אתה תחליף אותו. אתה צריך לעבוד כמו שהוא עבד עד עכשיו, גם אתה עכשיו תצטרך לעבוד. אבל אם אתה חקלאי והוא לוקח ממך, אז הוא עושה קופה. אז זה מאוד מפתה להתנפל על חקלאים. אז חקלאים חייבים... מה? אז חקלאים חייבים להקים ערים. בעיר הזאת הם מתבצרים בזמן שבאים להתנפל עליהם ולתקוף אותם. זה מין כוח מגן כזה. לא משנה, אבל בסדר, נלחמים, אבל כשאני נלחם, אני רוצה... כן, אני רוצה גם מקום שאם זה מסתבך, אני יכול להיכנס. יש לי יתרון גדול מאוד שאני, יש לי איתה. ככה זה אומרים שזה ככה זה בעולם, שערים התחילו בקשר לחקלאות. אתה רואה את זה שחקלאי הראשון היה מקים העיר הראשון. בסדר, בכלל חקלאות זה כאילו, ערים זה ודאי תרבות. זה קושייה קצת. אבל גם יעקב זה קושייה קצת. כי הוא איש תם, הוא לא נחש. הוא איש תם, הוא לא נחש. ויהב את יצחק את עשיו כציד בפיו. ורבקה הבאת את יעקב. מה הכוונה שאוהב אותו כציד בפיו? מה זה? או שהוא מזכר. מה בפשט? אולי שהוא מביא לו אוכל, לא? אני אספר לכם קטע, פעם... נכון. עכשיו, אני אספר... אני לא יודע מי מכיר את מרדכי שטורמן, אני לא יודע, זה טיפוס... כן, סליחה. הוא גם אדם מאוד חינוכי, נקרא זה ככה. ופעם הייתי אצלו בליל שבת, היינו אצלו, התארחנו, והוא קידש. ויש לו כוסיות קטנות כאלה, הוא מזג מהיין לכל הילדים, לכל אחד קיבל מהמיץ ענבים, קיבל כוסית. בא ילד הקטן שלו, הוציא זה שם, לקח את הבקבוק, מזג לעצמו עוד כוס. אז הוא אמר לו, למה לקחת בלי רשות כאילו זה? אז אמר לו, כן, אוהב מיץ ענבים. ואז התעורר החינוכי שבו כזה, והוא אמר, אתה אוהב מיץ ענבים? אני אוהב את אמא, אני אוהב אותך, אני אוהב את הילדים. מיץ ענבים זה טעים, אבל מי אוהב מיץ ענבים? מיץ ענבים זה לא נושא לאהבה. שמעתי את זה, ככה זה, רצתי הקורקורנציה. לבדוק אם זה נכון שאוהב זה רק בני אדם. מצאתי שבדרך כלל הוא צודק חוץ משני מקרים. בתנ"ך, מה שאני מצאתי. שמה? מטעמים כאשר אהב, מטעמים כאשר אהבתי. יצחק אוהב אוכל. שטייט מפוארת, זאת אומרת. זה סיפור מפורסם על בלבי יצחק. כן, בדיוק שצחק, מה? זה אני אוהב, זה אני אוהב. ויצחק כן אוהב אוכל.
אני מגניב את זה, אני אומר, שימו לב, למה יצחק רוצה אוכל? כדי, בשביל לברך אותם. לא, פדיון נפש כזה, הוא רוצה אוכל כמו שאלישע רוצה שינגנו לו. אצל אלישע, רוח הקודש באה ממנגינות. אצל יצחק באה מלאכול טוב. לא דבר. אבא אומר, ביסי אשתיר עליה. נכון, אבל הוא חכה להשראה בעקבות... בעקבות הנועם והטעם של האוכל. אז זה דווקא מאוד מתקשר לצייד בפיו, בהקשר הזה שהוא אוהב אותו, כמו שאוהב את האוכל, אז קודם כל הוא אוהב אותו, כי הוא כל הזמן הביא לו מחל לצייד. תכף אני אסביר עוד טיפה. בסדר, אבל אני אומר, ויש עוד הסבר של המלבים, שצייד בפיו זה סיפורי צייד בפיו. זה מרתק אותו. הוא בא מהצבא, כאן יש בוחר ישיבה, כמו שאמרת, יושב אוהלים, הוא בא מהצבא, יש לו סיפורים חבל על הזמן, זה אפילו הרב מרותק אליו, כל בוחר ישיבה הזה, זה ככה זה. עכשיו, אני אומר את זה גם, לפי דעתי, גם אם נפרש את צייד בפיו, זה טעם. כי יש לו אסוציאציות מלהיבות מטעם הצייד. אסוציאציות של השדה, אם נגיד ששדה באמת זה שדה הצייד. למה יצחק אמור לאהוב דבר כזה? יש איזו סברה מאוד פשוטה ויסודית לכאורה. אני אומר, בסדר, יכול להיות שזה סתירת בגלל זה, אבל אני חושב שיש משהו שהוא אוהב ציידים. למה? בגלל שיצחק, אחרי שאברהם בא בסערה ובנה עולם, זה ככה, יצחק זה שמנסה לאחוז בו. מנסה לאחז בארץ, הוא החקלאי. הוא החקלאי. וכל הזמן מגרשים אותו. כל הזמן מגרשים אותו, וזה וזה, וכל הזמן מין מאבקים כאלה. ויצחק קמה או מבין או מה שאתם רוצים. אם אתה רוצה חקלאות, אתה צריך כוח מגן. בדיוק כמו שהיה פה בארץ. הגיעו לכאן החלוצים, הדור השני הקימו את השומר. הדור של הבנים שלהם. בלי השומר, אין חקלאות. כמו אצל מנחם מנדל ויטבסק. הם ניסו להקים חקלאות בפקים ולא הצליחו. בגלל שבלי כוח מגן, אי אפשר חקלאות. אז ליצחק יש סיבות טובות מאוד לאהוב את עשיו. הוא זה שמאפשר את כל הציור הזה של אחיזה בארץ. הוא פייטר. זה באמת, זה ממש ציור כזה, כמו שתארתי לכם. של ההוא שהולך לסיירת וזה מלא וכל מה שאתם רוצים. אני חושב שזה מאוד נמצא כאן. ורבקה אוהבת את יעקב, ולא כתוב למה. לא צריך להסביר, אמא אוהב תמיד את הילד. כן? לא חושב. עוד בתאומים, נראה לי רחוק, לא, לא רחוק. אני אגיד לכם למה לא כתוב. את המסכן. את הקטע, את השקט. את המסכן. קודם כל אני יכול להגיד לכם סתם, אני יכול להגיד מה שאתה אומר רק בצורה יותר פשוטה. הספר הזה נכתב ליהודים, כידוע. כשאני קורא בתור יהודי, שאוהבים את יעקב, אני אומר, ברור כאילו, מה, יש לך אחד שהוא איש זה, ויש לך איש טעם, אז ברור שאוהבים את הטעם. אבל יש הסבר אולי יותר פשוט. כי אני יודע למה רבקה אוהבת את יעקב, כי כתוב היה מקודם. כי השם אמר לה שהוא עדיף. איפה אמר לה? לרבי, אבו צעיר. אז כן, היא למדה את זה כפשוטו, לא התלבטה מה הפשעה. מה שיצחק אומר. אבל יעקב לא חקלאי, איך שלא נצייר את זה. לא כתוב. לא כתוב שום דבר על החקלאי. אולי, לא יודע, אבל אולי היא אוהבת אותו, כי כבר השם אמר לה שזה העדפות שלו. אבל היא לא מספרת, כמו שאמרתם, למה היא לא מספרת? היא לא מספרת כלום, זה השאלה. הנציב אומר, נראה לי מאוד משכנע, לא יודע, הנציב מתאר, כאילו, אומר שבטיפול מעל הגמל, כאילו, שהיא מתבשת, כי... מה זה, זו שאלה גם מה זה בעצם יצחק לסוח בשדה, מה זה המילה הזאת לסוח, היא מילה מאוד נדירה. אז יש מי שאומר שזה כדי להתפלל. ואיך שלא נפרש, גם אם הוא הולך להסתובב, זה נשמע קצת כמו להתבודד. היא באה מעל הגמל, היא רואה איש נשוא פנים, והיא גולשת, כאילו לא נוח לה לבוא רוכבת, כאילו היא גם מהר לעשות את עצמה, היא מתבשת מן. וככה הייתה הזוגיות שלה. וככה הייתה הזוגיות שלה.
שלא לא כל כך... אתה רואה שאין תקשורת ביניהם. למה אין תקשורת? הוא היחיד שכתוב שהוא אהב אותה. כן. מה? זה הוא אהב. אבל הוא היחיד. כתוב שרחל אהבה את יעקב. לא, יעקב. היחידה שכתוב שאהבה את בעלה זה מיכל. ואיך זה נגמר אתם יודעים. אל תבקשו, אל תבקשו. אבל זה... אבל... הדבר היחיד שכתוב שרבקה אמרה ליצחק זה על קצה, קצתי לחיה. אולי באמת יש איזשהו, אולי זה הסבר שיש ביניהם איזשהו מין פער כזה ש... אולי התבשה לי לספר שיכל לרבי לשאול אותו, יש פה רבי מה אתה רואה? אני הולכת לרבי אחר לספר לו, לשאול אותו. תהיה פעם בשיעור אמר שמלך התחילה שם ביחד של אי צדיקה בתרשה והוא צדיק בצדיק. תמיד היה לדיסן איזושהי פחדה. שמה? שתמיד התבלשה כאילו שבת של רשע. אבל יש לי עוד הסבר, אולי הסבר אחר לגמרי. למה היא לא סיפרה לו? יכול להיות שכן הייתה מדברת איתו. מה? היא לא סיפרה לו על זה שהוא רבי המצוי? כן, למה היא לא סיפרה לו מה שאמרו לה? יש סיפור אצל שמשון. שהוא סתם מהליווי של ההורים שלו, אולי בגלל שהיה נזיר, ועקף את הכרם, ואז הוא נתקל באריה, נכון? ושיסה אותו. ואחרי זה, תקופת הימים, כשהם ירדו עוד פעם, אז שוב הוא עבר משם, ורדה דבש בכפו, והלך וליקק את הדבש שם. וכשהוא מגיע, נפגש שוב עם ההורים, אז כתוב שם שהוא נותן להם הדבש, ולא מספר להם. למה הוא לא מספר להם? כי הם לא האמינו? מה? לא, כי הוא תכנן שזאת תהיה אחידה. יש לו שיפלוס. אולי? כתוב... נו. נחית הקצב... איך כתוב שם? בעקבותיך לא נדעו, אז איך הלשון שם ב... איך התחלת הפסוק? בים דרכך. ולשביכה במים רבים, בעקבותיך לא נדעו. ככה הרגשה שלי. יש משהו... בנס, או בזה, שכוחו בהסתרתו. אלה הם כן אומרים, לך תספר, ולך תגלה, ולך תפרסם. יש משהו שזה, שאם אתה לא רוצה שזה יתמסמס, יתקלקל, ישתבש, תן לזה לפעול, תן לזה לפעול. אל תנסה להשתלט על זה, לאמץ את זה. לגלות את זה. כן, יש סיפור על... אם נגיד שבטא חידוך את השם זה שהיא בעצמה, והיא כאילו נובע, זה... ועוד יותר. יש סיפור על השומר האמונים, על הראשון של הרב ארלך, שהוא... הוא היה... כאילו, אמא שלו שלחה אותו ללמוד תורה, אני חושב, אבא שלו... אני לא זוכר כבר את הסיפור, נדמה לי שאבא שלו היה נגד זה, אני לא זוכר בדיוק מה היה הסיפור שם. לא יודע, לא משנה. אבל היא הייתה מאוד עניה, אמא שלו, או שהוא היה יתום, לא זוכר. ו... נדמה לי, היה לו כסף בדיוק בשביל לזכור חדר. אבל לא, לא, לא נשאר לו שום דבר בשביל אוכל. והסיפור היה שהוא, שכל יום היה פותח את הארנק שלו, היה לו זה, והיה מוצא שם המטבע, והיה קונה איתו אוכל. ופעם אחת בעלת הבית שאלה אותו, ממה אתה חי ואיך אתה אוכל, ופה ושם, כנראה שידע שהוא... שלא אוכל ימים, לא יודע בדיוק מה היה, שכחתי את הכל. שכחתי כל הפרטים של הסיפור. ובסוף הוא סיפר לה, וזה הפסיק. כאילו, דבר כזה ש... צריך להתקיים באופן שהוא סמוי מיניים. יש... לא רצים לספר את מה ש... אז אולי בגלל זה לא סיפרה. טוב, ואז... ויעזד יעקב נזיד. ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. ויאמר עשיו אל יעקב, עליתני נא מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי. על כן קרא שמו אדום. זאת אומרת שזה משהו שמאוד אפיין אותו, ההתבטאות הזאת, נכון? אז לכן קראו לו על שם ההתבטאות הזאת, כן קרא שמו אדום. מה מאפיין פה? יש כאלה אומרים שאני לא זוכר איזה סוגר, כשהוא אדום, זה סימן שהוא לא מושב מספיק. זה נכון, זה הסבר שראיתי, רק שנה שעברה ראיתי את זה. אני חושב, תמיד חשבתי שזה שהוא לא מתייחס, לא קורא לזה הדשים, אלא מתייחס אל הצבע, אז זה מראה את ה... שוב, את החייתיות הזאת שלו, כאילו, המשיכה לאדום. אני לא...
הדבר הזה שיש פה תנין מנוסף. אבל ההסבר של הרב שי נראה לי הסבר לא פחות טוב, אולי אפילו יותר טוב. שזה סימן שהוא רצה לאכול את זה לא מבושל. כי הדשים משחירות בבישול. ובהתחלה הן אדומות. מה? כן, הוא רצה לאכול את זה נע. זה עוד יותר מאפיין בעל חיים, נכון? זה ההבדל נכון בין אדם לבן, כאילו מותר אדם מן הבהמה, זה האש, כאילו, שהוא מבשל. לכן אין לנו שיניים של טורפים, אפילו שאנחנו אוכלים בשר. כי אנחנו אוכלים מבושל. לפי החלבונים, ואז אנחנו כן אמורים לאכול בשר. אולי אפשר להמציא את זה על ידי שמגייסים ממי יודע מה, מאיזה אגוזים, ואני לא יודע מה, אבל זה לא... באופן פשוט, חור המזונות של האדם עשוי מ... כן עשוי מבשר. מה עשו עד נוח? מה זה? עשו מה שעשה הבל. מה? עשו מה שעשה הבל. לקחו מולטי... או מה שעשה אבי יושב ואלו מקנה, מה הוא עשה? מעלו מקנה, אז הוא אכל בשר. אני לא יודע, אולי הם לא שמעו בכל השם, אולי הם דרשו דרשות. אולי, לא יודע, אולי היו צדיקים שלא אכלו רק. זה נורא פשט מה שחזל דורשים. אנחנו מולטי ויטמינים. בבריאה של יום ראשון. אולי אנחנו נבלות. אולי, יכול להיות, אולי אנחנו נבלות. לכם יהיה לאוכלה. אולי נבלות, לא יודע. שאלה טובה מאוד, לא יודע התשובה. ואומר עשיו ולעקב, אתם ילדם אדם הזה כיף הנוכל, כן קרא שמו אדום. ואומר יעקב, עייף דרך אגב הרבה פעמים בתנ״ך זה צמא. אולי אפילו יותר, אולי זה עיקר הפירוש של עייף. מה עם קרים הנפש עייפה? מה עם קרים הנפש עייפה? יש המון, אני כבר לא זוכר. אז ואומר יעקב, מכרח היום את בכורתך לי. מה זה כיום? או בברירות, משהו כזה. מה הוא רצה? יש, לכאורה, אם הוא רצה את כל היתרונות של בכור, אז למה הוא לא אמר את זה ליצחק? יצחק, אתה מברך אותו, תדע לך, אני קיבלתי את כל הזכויות. גם סבא צריך אולי להגיד את זה. הוא אמר שהוא היה רמאי, כאילו אם הוא מחר, אז אולי. אני לא יודע, שוב, יש הסבר שמה שרש"י אומר זה אולי פשוטו של מקרא. מה זאת אומרת? שהפשוט הוא שהבכור הוא העובד במשפחה. כמו שהעבודה בבכורות, וכמו שכתוב על הבל, שיביא גם הוא. מה שאצל קין זה המתבקש, שהוא יביא קורבן. אבל הבל משום מה התנדב והביא קורבן למרות שהוא לא חייב. ואולי מה שהוא אומר, בסך הכל תוכל לי, זה באמת שהוא רוצה את העובד, את תפקיד העובד השם בתוך המשפחה, כאילו. הוא רוצה להיות הדתי, כאילו, של המשפחה. אולי עוד הסברים, לא יודע. ואומר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, למה זה לי בכורה? מה הכוונה? הולך למות אם אני לא יאכל, או בכל מקרה? רש"י אומר, אולי במילא אני לא אחיה הרבה שנים, אבל הפשט יותר פשוט זה לכאורה. אם אתה לא תתנה לי עכשיו לאכול, אני אמות, אז מה אני אעשה? אני מת מרעב, אז היא כאילו, אולי קצת הגזים, אבל זה היה חוויה, כאילו, עכשיו הוא בראש כזה, הוא תקוע לגמרי בתוך הנזיד. הרבה פעמים כשאדם תקוע בתאוות אכילה, אז יש לו הרגשה שאם לא, אז... אני מת מרעב. בולמוס, מה? בולמוס. מה, בולמוס? אתה פגשת פעם אדם עם בולמוס? לא. שמעת על בן אדם עם בולמוס? מה? אני שמעתי מאנשים שראו בן אדם עם בולמוס. זה משהו... עד כדי כך, סכנת לחזות. זה חוויה מוחלטת של סכנה. לא יודע מה הסכנה, אבל זה בתור חוויה, זה משהו מטורף. גם פה יש את הניגוד הזה. היה במרכז השקול הבכורות, זה הרוב בשר. מה זה? עבודת הבכורות זה הרוב בשר, אבל אומר מתי זה. מתי שבין עבוד המקדש, אתה אז? אני עכשיו... אז... אם יסב הוא כל כך חייב, הוא כל כך... למה הוא מבקש מיעקב נזיד? ככה, כי לא היה לו צייד אותו יום. מה, הוא לא גנב. הוא גנב. אתה רואה שהוא רוצה לקנות את זה. לא היה לו אותו יום צייד. מה, כאילו, לא, לא, הוא לא רוצה לקנות, הוא רוצה להליטן לי, מה? הוא בא, בלי אוכל, יש פה אוכל, הוא מבקש תל לי, מה? מה הכי... גם תחשוב, הציור הוא שאם יעקב הוא יושב אוהלים, אם יעקב הוא יושב אוהלים, אז הוא נודד עם אוהל שלו הרחק מן היישוב, נכון? תאר לעצמך שעשיו בא מן השדה, מהצייד שלו, נגיד, וללכת עד הבית, זה ייקח המון זמן.
וכאן בדיוק הוא פוגש את את האוהל שלה, כן, את המקום יישוב, הוא לא יכול ללכת לשכנים, אין, הוא מוצא פה. אז הוא אומר, טוב, אז תן לי. אולי שוב, אולי גם לא בא מצייד, אולי בא מעבודה קשה בשדה, לא יודע. אבל יותר הגיוני כאן שהוא בא מצייד, כי זה באמת רחוק. ויאמר יעקב, ישב לי כיום, וישבע לו, וימכור את בחרותו ליעקב. ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים. אפילו יותר משהו ביקש, ויוכל, וישת, ויקום, וילך, ויהי וזה עשיו את הבכורה, מה? הוא ביקש על יתן, והוא שם לו בצלחת. נכון. עכשיו תראו, יש כאן שישה פעלים, זה מאוד מעניין, כי זה ויוכל, וישת, ויקום, סליחה חמישה, התבלבלתי. ויוכל, וישת, ויקום, וילך, ויהי וזה עשיו את הבכורה. דרך אגב, לשון ואיבז מאוד מוכיח כמו הפירוש של אבוידה, כי בדרך כלל ביזיון זה קשור בקוצים. זה, אומרים את זה לבני אלי, בוזאי יקלו, יש איפה עוד יש, אין כמעט, נכון, שם, בזיתן גם שם זה על קוצים. כן, אז לבוז תפוחה זה כמו לבוז דבר קדוש, זה לא. מה? נכון, נכון. אבל נשמע הגיוני שאחרי שהוא קולט שהיה לו בולמוס מפגר והוא הרגיש שהוא הולך למות ותמורת זה הוא מכר את הבכורה, אז במקום לצאת להגיד וואי אני כזה מפגר, אז להגיד יאללה לא שווה כלום. אולי זה טבעי, אבל זה גם מעיד עליו משהו לגנותו, נכון? ברור, כן. זאת אומרת, התיאור כאן מתאר שאפילו שהוא עשה את זה בלחץ, אחרי שנגמר הלחץ, הוא היה בסבבה עם זה, כאילו... לא, זה יכול להיות שזה הדחקה כזאת. נכון, יכול להיות. אני אומר, יכול להיות. מההמשך זה נראה יותר שזה היה כאילו... בסדר, יכול להיות, אבל ודאי שזה נשמע כאן לגנותו. ואיך יעקב יוצא בסיפור הזה? יעקב, ממש לא טעם. ממש לא איש טעם, נכון. הוא יוצא חלק אבל. מה זה? הכל תקין, לפי הספר. חלק כמו נחש. כן, נכון, לא. רגע, עכשיו אגיד את זה מההמשך, ויעקבני זה פעמיים. בא לך איש רעב, אתה לוקח... במקום לי כל ההון שלך... זה חלק, אבל זה חלק. כמו שהרב צריך כבר לעשות דברים חוקיים, כמו הרבה הרעיון. דרך אגב, כתוב וישקהו, נכון? ויש ניקוד על וישקהו. ניקוד זה בדרך כלל דבר שלא מסבירים אותו על פי פשט. סוידי סוידס. פעם ראיתי הסבר של פשטן אחד, שאומר מה זה וישקהו. אומר, תקרא את זה מהסוף להתחלה. ויאמר, אחי קרא שמו יעקב, היה כבני. כמו שרש"י אומר, זה אומר שהנקודות באו למעט את הכתוב. שמצד אחד הוא נשק אותו, אבל יש לו בטן מלאה עליו. ויאמר, אחי קרא שמו יעקב, והיה כבני. ממש ראשי תיבות מדויקים מהסוף להתחלה. מי זה הפשטן הזה? דוקטור אמנואלי. בסדר? לא ראיתי שום רמז בפרשים שלו חוץ מזה, אבל זה... אז כאן רואים, מתחילים לראות את הדמויות. יש את מרדכי והמן, שהוא גם קונה אותו לעבד בתמורה ללחם. כי מה? הוא קונה אותו לעבד בתמורה ללחם. כן, אבל שם יש לו סיבה טובה לנקום בו באמן, נכון? גם שם ישראל. אני שם כבר על אחרי סיפור של ירושלים. מה זה? הם שם על רקע הבנייה של בית המקדש. אה, בסדר. לא גם, בסדר, לא יודע. אבל כאן פתאום רואים שהסיפור לא כזה פשוט. שהצדיק והרשע פה, או החיה והאדם, זה... זה לא חרגת ככה וככה. נראה גס והחכם כזה. נכון, זה נראה כמו הגס והחכם, ולא גס והאדם. נכון, זה... אולי תם, אולי תם. אבל הוא איש תם. אולי תם זה שלם. לא... איפה יש? תמים זה יכול להיות כמוך, אבל תם כתוב איזה מקום בתור שלם, לא יודע. תם ונשלם, לא יודע. טוב. איפה יש תם בזה? איפה יש תם עצמך? יש... על הבהמות? לא, זה תמים. תמים. שם זה שלם. איפה יש תם? איך נגמר ה... לדבר לתומו זה ודאי ככה. לדבר לתומו זה לדבר בלי... בלי שתחשוב שיתפסו לך את המילה או משהו... זה רק בשביל חכמים, זה לא... לא. תם הכסף.
לא, בסדר, לא נעזוב, זה לא. יש תם, יש תם, על איוב כתוב תם, יש תם וישר ויראה אלוקים. גם על, יש תמים על נוח. שוב, תמים זה יכול להיות שזה שלם. שזה לא בדיוק, לא חייב להיות שהוא. למרות שזה קשור כמובן אחד לשני, אבל... זאת אומרת, תם זה בלתי מורכב. אבל זה שתם וישר הולך ביחד, זה יכולה, זה כן רואים אצל איוב. תהילים יש כאן. יש תום ויושר יצאו. הולך בתום ילך בטח, זה גם לכל הכוונה שהוא לא ברמומיות, אלא ביושר, כאילו. מה אתה אומר? נכון. כן, אם לא בתום לביאו, נקרום כפה עשיתי את זה, נכון של אבי מלך. זה לכל הכוונה שעשיתי את זה ביושר ולא ברמומיות, זה לכל רע. למה? מה, יצחק לא עשה את זה בכלל ביושר? זה אבי מלך אומר. לא, אבי מלך אומר. אה, אבי מלך. בתום לוי וקיוק הפאי עשיתי זאת. גם הוא לא כזה טעם. מה? גם הוא לא כזה טעם. זה לא שהוא טוען. שהוא נולד נורמלי. יש להם כזה לעומת שהוא נולד סעיר ולמוד בר חיים. טוב, אז גם אם ככה, אז מה שהתקלקל פה? דרך אגב, הצור תמים פה הלא, אבל זה מופיע בתור ניגוד לדור עיקש ופתלתול. נכון? שם התמים זה ההפך מפתלתול. צור תמים פועלו, שוב, שכאילו השלמות שם, אבל היא קשורה בזה שהוא לא עושה שום דבר בתור עורמה, כאילו, בתור שהוא מנסה לנצל אותך, נגיד מילים פשוטות. כל מה שהוא עושה זה לעניין, כאילו. מה? זה לא אחד בפה ואחד בלב, לכאורה. כאילו, טוב, אז כאן הסיפור מתחיל להסתבך. ככה זה נראה כאן. הדמויות כאן קצת מאבדות את האחדות שלה. עשיו איבד את האחדות שלה עוד קודם, כי... שוב, לא יודע איך תגדיר את זה, כמו שאומרת, מצד אחד הוא חיה, מצד שני הוא צייד חיות, אז הוא תם או ארמומי? שדה גם, אם הוא גם חקלאי, אז בכלל זה מאבד. בסדר, זה נורא לא ברור. אבל לפחות אין בו שום... עד עכשיו לפחות אין כאן שום תיאור של גנאי לעשות. יש גנאי במובן הזה שהוא גס. גס, כן. הגסות שלו מאוד מגונה כאן, זה נכון. אבל לא היושר ולא הבן אדם לחבר, אני יודע. הבן שלי חבר מהגן ואומר שלמדנו על עשיו הרשע. שאלתי על עשיו, אמרתי לו, למה הוא היה רשע? מה הוא עשה? הוא הורג חיות ואוכל אותן. אני אספר לך סיפור על הילד שלי והגן. הילד שלי ידע לקרוא קצת צעיר. בן ארבע ככה, דוד שהוא למד לקרוא משהו כזה, אבל משהו. היה ליל שבת תולדות, אתם יודעים, לילות החורף ארוכים הם. קמתי בשלוש, התעוררתי שלוש, ישבתי ללמוד. הוא שמע את הרעש, הוא התעורר. מה התיישב מולי? דבר אחרון שהיה לי בראש, זה התחיל להתעסק איתו. לא רציתי להתעסק איתו, לא... ראיתי שכל מה שרציתי, שעות כאלה טובות, לא התחשק לי. אז דחפתי לו חומש, אמרתי לו, תקרא את ה... זה היה פרשת תולדות, כאילו, נקרא. אני לומד, ואני לא מסתכל, פתאום אני כזה שומע בכי, כזה אני מרים את הראש, אני רואה אותו בוכה. שואל אותו, מה אתה בוכה? זאת אומרת, על מה שיעקב עשה לעשיו. תשבו, היה בכור, היה לו אח שני, אני לא יודע. מה שיעקב עשה לעשיו, איך שהוא רימה אותו. אחרי זה הלכתי לגננת, זה לא גננת נורא דוסית כזאת. אמרתי לה, אלף מדרשי חז"ל, יכולים למחוק התרשמות כזאת אותנטית? אני לא אמרתי לו שום דבר, לא זה, לא כלום. הוא קרא ובכה, כאילו זה. זהו, מה השעה? מאוחר לי מדי? נמשיך? אני אמשיך טיפה קצת, כאילו... עשיו ובלעם הם... טוב, אני אגיד לכם, אני אמשיך, את סוף הפרשה אני לא אקרא בפנים, אני מניח שהסיפור מוכר, ויש הרבה מה לדייק בפסוקים, אבל אני אדייק כאן על משהו שלא כתוב בפסוקים עצמם, והוא בכל זאת דיוק בכתובים. יש סיפור מורכב שם, זאת אומרת, יש סיפור על יעקב ועשיו, כשרבקה תופסת צד, מאוד לא חלק, נקרא לזה ככה, שם, ואני שואל את עצמי, האם
לכתוב עצמו יש שיפוט על המעשה, חוץ מאשר הצורה שהוא מספר את זה. אז כמו שאמרתי, נשמעת קצת... קצת לא מותר, לא? קצת ביקורתית. יש קצת, ויאמר עשיו בליבו. לא, זה ודאי. ויאמר עשיו... זה גנות של עשיו, אבל על המעשה של יעקב עצמו, יש שיפוט בכתוב או לא? יש ב... שהוא רמאי. יש פעם, לא יודע, בהושע יש איזה ביקורת על יעקב לא ברורה. אף פעם לא לקחתי ידיד מה רוצים. אבל יש, לא? כן. לא הבנתי אף פעם מה הם רוצים. יש פה... שהוא רמבה בהושע בשבת מברכים הבאה, אתה רוצה טוב. אנחנו מגיעים לפרק הזה. אבל מדד שני יש במלאכי, אוהב את יעקב ואת עשיו סנצ'י. כן, אני לא אחסה. יש את זה שכשהוא בלבל שהוא הולך לזה, אז יצחק שוב מברך אותו. אז רש"י מסביר כאילו להראות שהוא חזר וברך את זה, כאילו חזק את מה שהיה כבר, אבל למה זה חשוב, כאילו, למה חשוב? אני רוצה לטעון כאן שיש כמה דברים שאי אפשר להתעלם מהם, בהמשך הכתוב. כשיעקב מגיע ללבן, ולבן מרמה אותו, אז מה הוא אומר לו? לא יעשה חן במקומנו. לתת את הצעירה לפני הבחירה. איך זה נשמע? שאולי במקומכם זה מקובל. אבל לא יעשה כן במקומנו, לתת את הצעירה לפני הבחירה. זאת אומרת, לבן מרמה אותו. מה בהמשך עם לבן? עוד פעם הוא מרמה אותו. החליף משכורתי 10 מונים, נכון? זאת אומרת, יעקב חוטף רמאויות. לא סתם חוטף רמאויות, אלא חוטף רמאות ממשפחה. נכון? מהקרוב שלו. אני מצטט כאן את ירמיהו רגע, כתוב, כשהוא מתאר את המצב הגרוע בירושלים, הוא אומר, כל אח, עקב יעקב, וכל רע, רחיל יהלוך. איך זה נשמע? לא רק שאנשים עוקבים אחד השני, אלא אחים עוקבים אחד השני. גבל, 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 כל אח יעקב יעקב, וכל רע, רחיל יהלוך. אז, טוב, אז פעמיים לבן מרמה אותו. אחר כך לבן פוגש אותו, יש אימות ביניהם, ולבן, ומה קרה? שאמר, רחל גנבה את הטרפים. נורמה. אז מה אמר יעקב? מי אשר ימצא זה? מות יומת. וזה באמת קורה, נכון? היא מתה. זאת אומרת, שעוד פעם הוא חטף אותה עם רמאות. בלי כוונה, אבל ככה יצא. בגלל שהיא רימתה את לבן. אז היא מתה לו. מה? נראה שהוא ידע מזה ככתוב. לא, מה פנטה? די שזה. הוא לא ידע ש... בסוף, אני לא יודע. בסדר, זה עוד... בסדר, יש הרבה מה לדבר שם. אבל אני אומר, לענייננו כאן הוא חוטף רמאות. ואז הוא מגיע לארץ ישראל, והוא מגיע לשכם, ומה קורה שם? וילדנו בני יעקב במרמה, אשר תימא את דינה אחותם. לפחות מבחינת יעקב, הוא היה מאוד נגד זה. גם יש מי שמפרץ לי, כשהוא אמר כלי חמאס מחירותיהם, זו מילה מאוד קשה, יש שם רבי אלעזר אשכנזי, מביא תקבולת מערבית, הוא אומר שכוונה רמאותם. הוא אומר, כאילו, האם שמעון ולוי עשו בסדר או לא, יכול להיות שלהילחם מותר. אבל לרמות זה משהו, זה שבירה... זה רק לי אמר שזה הם. מה? יכול להיות שזה אחרי שהוא כבר לא יעקב? בקום לישראל. אולי? ומה הלאה? יוסף זה הכי... מה הלאה? יוסף, נכון? איך מרמים אותו עם יוסף? תומת מלא אדם. של מה? סגדיזם, יופי. כמו שורים את אבא שלו, ככה מרמים אותו. אם הוא לובש סגדיזם. כן, יכול להיות. אז מה? אז מרמים אותו עם יוסף. הכל זה מהמשפחה, או הבנים שלו, או רחל, או לבן. משום מה, רק עשיו לא מרמה אותו. עשיו ישר, עשיו לא רמה. איך זה נראה? נכון? כמו חיה, נכון. כמו שחיה לא יודעת לרמות, הוא יודעת להרוג. אותו דבר, נכון, בסדר, לא. כן. אבל יעקב הולך ומרומה כל הזמן. דרך אגב, זה לא נגמר הסיפור הזה. כמו שחזל אומרים, לדעתף את התפוך וסוף מטיפה החיתופון. מי רימה אותו בסיפור הזה של יוסף? האחים בכלל, יהודה בפרט, ומה קורה אחרי זה?
ליהודה מרמים אותו, עוד פעם עם גדיזים, נכון? הקרנה, כמו שהוא אמר, ולא הכירו, כאן הקרנה. והאחים, ולא הכירו אותו, נכון? והיה כיוסף את אחיו, והם לא הכירו, יוסף רימה אותם. ממש שרשרת מדהימה. של... מה? נדמה לי. שלום רים, שויצק על עשיו צעקה גדולה ומרה, שבגלל זה כתוב על מרדכי ויצק צעקה גדולה ומרה. שזה בשכר שתי דמעות של שהוריד עשיו, אז בגלל זה חטפנו אותה בסיפור של פורים. גם לרומי. מה? נכון, נעץ קני. נעץ קני. זה כתוב זה, לא, זה כתוב על בת לא, על שלמה בת מה. עכשיו, הדבר הזה, זה גם מאוד מעניין. אני זוכר שקראתי את הסיפור הזה, כמה פעמים את הרמות חשבתי, מצד האמת, מה, אסור לרמות אף פעם? מה, זה, יש ראש בקיר, מה, אסור להיות מרגל? סתם, שאלה פשוטה. מרגל זה לא יפה? מרגל זה נורא יפה, לא? בדיוק, שכלל שואל, נו, וכאן, גורל האומה על כתפיך. מה, זה לא, זה, מה הבעיה כאן בלרמות? זה כזה סוף העולם? האמת היא שאני חושב שזה כן סוף עולם. למה? כי זה לרמות בברכות. מאיפה יצחק יודע כשהוא אומר גם ברוך יהיה? מאיפה יודע גם ברוך יהיה? אולי זה ברכה בטעות, זה באמת לא ברכה. ברכה לבטלה. ברכה לבטלה, בדיוק. מאיפה הוא יודע? כי הוא הרגיש השראה כשהוא ברך. כמו שאמרתי, הוא רוצה צעד כי הוא מחפש השראה. אז הוא אומר, כן, זה מהשם. הוא מבין לגמרי שזה מהשם. אז מה הראש של יעקב ושל אמא שלו? זה קצת נראה כמו גונב דעת עליון. כלום, קדוש ברוך הוא, זה גם אחד שאפשר... למה? להפך. לסובב אותו. לכן... מה זאת אומרת? אז למה אתה הולך ככה? מה, אתה משיג... אתה מפחד שקדוש ברוך הוא, אם אתה לא תרמה, אז הוא ייתן את זה לשני? אחרי זה מה שקורה שם, נכון? אוי ועבוד, תכף הברכה תהיה לחילה. אפשר לפעמים... מה? לעבוד על הספורט. זה פשוט ככה. מה? לא, הוא אומר שהשם לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. שזה, זה הסיפור, הסיפור של אנה, כשהיו אצל הרב יעקב יוסף בזמן אוסלו. הם שאלו אותו, איך אבא שלך, כאילו, מאפשר, לא משנה, איך אבא שלך לא נלחם בזה ולא זה. אז מה הוא ענה? אמר כתוב, אל הגדול הגיבור והנורא אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. ואז הזוהר שואל, ואם הוא היה לוקח שוחד, מה היה אפשר להציע לו? מה הוא מתפאר שהוא לא לוקח שוחד הריבוני של השם? אז הזוהר עונה, מצוות ומעשים טובים. אז אמר להם, ישיבות, תקציבים, מנות חסדים, הכל. זה מה שעונה. אז קודם כל, לפחות השרשרת הזאת מראה שהסיפור נורא מסובך. האם כוונת התורה, טוב, אז טעית, עשיו הוא הצדיק ויעקב הוא הרשע, או נעזוב רגע את עשיו, הוא רק דמות רקע. חשבת שיעקב צדיק, בעצם הוא רשע. אני חושב שממש לא. זאת אומרת, גם אין טעם לספר, מה, בשמה, מה? עם איזה מסר אני הולך אחרי זה לדורות, שהיה לי אבא רמאי, מה רוצים להגיד פה בזה? מה? שמה? זה בדם לרמות. אני לא יודע. אז יהודים הם ערמומים, לא ערמומים, מה? אז מה כן? בסדר, זהו, זה צריך עוד שאו, בסדר, זה. מה? לפי דעתי זה מאוד קשור לסיפור של המלאך, אז זה נעשה בשבוע הבא, כאילו, בסדר.